תנאים ומוראים דורשים אגדות על התורה. האם הדברים באמת משקפים באופן היסטורי מה שקרה פיזית, ויש להם מסורת על כך, או שלמדו את הדברים ברוח הקודש, או שהם רק באים לדרוש רעיונות רוחניים שטמונים בתורה ומבטאים זאת באמצעות סיפור. כלומר, האם אגדות חז"ל, הדברים שקרו, זה באמת קרה, זה לא קרה, הם יודעים היסטורית או ברוח הקודש? תשובה, יש ויש ויש. לא כולם אותו דבר. יש כאלה ויש כאלה. הרמב״ם אומר, בהקדמתו לפירוש המשניות, שאם אלה דברים שמעבר להבנה, אז זה משל. ומי שחושב אחרת, הוא מבזה דברי חז"ל. למשל, אוג מלך הבשן, הרים הר, לזרוק אותו, אז הנמלים כרסמו, נפל לו הר על הראש, נתקע לו בראש, רצה להרים, יצאו לו שיניים. זה משל. זה לא כפשוטו. אבל בי שכמובן, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות כל הניסים שהוא רוצה. ואם כתוב בתורה שככה זה היה, ככה זה היה. אבל אם חז"ל אומרים, אנחנו מבינים שזה משל. המהר"ל מסביר את המשל. אבל לפעמים, אלה עובדות היסטוריות. גם המהר"ל מדבר על זה באריכות. בספר באר הגולה. מתי זה כפשוטו, מתי זה משל. בגמרא מסופר, סנהדרין, דף לא זוכר, אסור להורות הלכה בפני רבו. אחד הורה הלכה בפני רבו, גם הורה הלכה בפני רבו, חייב מיתה. אחד הורה הלכה בפני רבו, ומת. אז יש גדרים, אז זה בפני כך וכך מיל, לא. רבו היה פה, הוא היה שם, ומת. אומרת הגמרא, בשביל מה אני צריך את הפרטים האלה, פה היה, פה היה, פה היה. אומרת הגמרא, שלא תאמר, זה משל. אבל אם חז"ל לא היו אומרים לי, הייתי אומר שזה משל. למה? כי זה דבר מופלא, הוא לימד והוא מת. חייב מיתה, זה נכון, כתוב בגמרא, חייב מיתה. חייב מיתה, אין הכוונה שהוא מת על המקום. אלא שהוא עושה דבר מאוד חמור וכו'. אם כן, אומר המהר"ל, אתה מבין. אם יש דבר מופלא, זה משל. אבל פה חז"ל אמרו לך, לא, זה לא משל, זה כפשוטו. כפשוטו? חכמים אומרים. לכן זה הכלל. דבר מופלא הוא משל. עד שאומרים לך אחר. האם, אבל כשזה עובדה היסטורית, איך הם יודעים? רוח הקודש או עובדה היסטורית? או למשל, טיטוס הרשע, סוגיה של החורבן, גיטין נ"ו, הוא הצית את המקדש, את הכל. אבל בספרי היסטוריה של הרומאים, כתוב שהוא נתן הוראה לא לשרוף בית המקדש. כי זה מקום תרבותי, לא כל העמים, בלה בלה בלה. אבל חייל אחד, לא שעה לו, ושרף. והוא חמוד. אומר רבי צדוק הכהן מלולין, כותב, לא נכון. הם חכמים אומרים לך, הם יודעים. איך הם יודעים? איך הם יודעים מה הוא אמר, מה לא אמר, מה אמר?
ברוח הקודש הם נהיים. יכול להיות אפילו שברבים הוא אמר לא לשרוף כדי להראות תרבותי, ומאחורי הגב הוא אמר לאיזה חייל תשרוף. איך אתה יכול לדעת? פוליטיקאים אומרים ככה כדי לעשות הפוך, אומרים הפוך כדי לעשות ככה. איך אתה יכול לדעת? זה מזכיר את הסיפור של שני האנשים ברכבת. אני אסביר מה זה פוליטיקאים. אחד אמר, שילנת נוסע לווילנה. רמאי. אתה אומר שאתה נוסע לווילנה כדי שאני אחשוב שאתה נוסע לוורשה, כאשר אתה באמת נוסע לווילנה, שקרן. ככה זה פוליטיקאים. בכל המדינות, כן. מדינת ישראל עוד יותר מחוקה. אתה חושב פוליטיקאי אומר משהו? אתה לא יכול לדעת אם הוא חושב ככה, על פי רוב זה להפך, אבל יכול להיות הפתעה. אומר רבי צדוק, חכמים ידעו ברוח הקודש שהוא רשע מרושע. יכול להיות שכלפי חוץ, בחור סימפטי וכן הלאה. זה לא אומר כלום. לכן, צריך לבדוק איזה סוג זה. אז מהר"ל, מפראג, בספר באר הגולה, פרק שלם. מתי הלכות אגדות הן כפשוטן, ומתי הן משל. אבל אמרנו את העיקרון. כן? לא, זה מבלבל אותם. ילדים קטנים מלמדים פשט. לא דרשות חז"ל. לא מלמדים לילדים קטנים שאברהם אבינו נזרק בכבשן האש. כי זה לא כתוב בתורה. אלא כתוב בתורה אור כסדים. מה זה אור כסדים, אש, כסדים, שרף. אבל זה לא כתוב בתורה. אל תבלבל את הילד. אחר כך הוא גדל, כמו שכתוב בספר משלי, להבין משל ומליצה. אז הוא כבר ברחי, אני מסביר לו, זה משל, זה לא משל, וכן הלאה וכן הלאה. אבל סתם לספר ניסים ונפלאות, זה עושה להם ראש שבוי דמיונות. כמו שאמר רב אחד, אחרי שיצא ספר ניסים ונפלאות על רב גדול, הוא אמר, סוף יוב, סוף סוף יש לנו הארי פוטר משלנו. טוב, האם מותר לומר שכשחכמים אמרו שבני יעקב התחתנו עם תאומותיהם, כשנולדו יחד איתם, הם אמרו זאת, כדי שלא יהיה פתחון פה לעמי הארץ, לומר שמותר להתחתן עם גויות, או שהיהדות נקבעת לפי האבא, או שלטעון זאת זו פגיעה באמונת חכמים, ומה שכתבו זה אמת למיתה, ואם כן, איך התחתנו עם תאומותיהם? הרי זה גילוי עריות גמור גם לבני נוח. טוב, זו שאלה מורכבת, משני חלקים לפחות. האם מותר להתחתן עם גויות? בוודאי אסור להתחתן עם גויות. אבל אם הן מתגיירות, מותר להתחתן. הם התגיירו. גם אם התחתנו עם גויות, כגון איש אדולמי, חירם, התגיירו. איך התגיירו שם, אז? ודאי לא התגיירו כמו היום. אבל התגיירו. אברהם אבינו מגייר אנשים, ושרה מגיירת אנשים. כל הנפש אשר עשו בחרן. אז אם הגוי הוא מתגייר, או הגויה מתגיירת, זה בסדר גמור. לכן, אין לנו שום בעיה לומר שהתחתנו עם גויות, אם הם התגיירו. שהיהדות נקבעת לפי אבא. מה יש לנו בעיה לומר את זה?
מסכת יבמות י"ז, יש שיטה שהדת הולכת לפי אהבה. סוף סוף משהו לא כל כך פמיניסטי. מה זה הבת הולכת, דת הולכת על פי האמא? מי הם חושבות שהם? הם יקבעו לנו את הדת? זה. פמיניסטיות ימצאו את הדין הזה. אגב, אחד אמר לחברו, אני לא מבין. הוא ימשול בה. זה לא יכול להיות. הוא אמר לאשתו, לא יכול להיות, הוא ימשול בך. אבל כיוון שהוא היה יהודי מאזרח גליציה, שם אומרים הוא היא. היא ימשול בך. בבקשה, היא ימשול בך. גם אומרים, אין כאלוקינו. היא אלוהיני, היא ובין, היא מלכיני. פמיניסטי. טוב, עד כאן פינת הבדיחה. אז בגמרא י"ז, אבל אין הלכה ככה. אם הקדוש ברוך הוא היה גוזר על פי האבא, לא יכול לגזור מה שהוא רוצה. לכן אנחנו לא מפחדים. אתה מפחד מעם הארץ? אוי ואבוי. צריך חצי למחוק מהתורה, מהמשנה, מהגמרא. ולכן, על כל פנים התגיירו. אם התחתנו. אל יעלה על דעתך, אומר הרמב"ם, הלכות איסורי ביה, סוף פרק י"ג, ששמשון התחתן עם גויות, התגיירו. ששלמה המלך התחתן עם אלף נשים גויות, התגיירו. כמובן, אפשר להתווכח, אם זה גיור טוב, גיור לא טוב. הרמב״ם יודע את זה, מזכיר כל זה. עכשיו, איך התחתנו עם תאומותיהם? הרי זה גילוי עריות גם לבני נוח. נכון, בני נוח אסור לו להתחתן עם אחותו מאימו. אחותו מאביו הוא יכול. בוודאי, אצל הגויים זה הולך אחריהם, כי האבא, איך הם יודעים מי האבא? כל שם יזכרו. אז איך התחתנו עם תאומות? שתי תשובות. תשובה א', הוראת שעה. על מי אתה רוצה שיתחתנו? גויים, התגלגלו. ואיך משה רבינו, איך אמרם התחתן עם דודתו? אסור. ואיך יעקב אבינו התחתן עם שתי אחיות? אסור. הוראת שעה. על פי רוח הקודש. הוראת שעה. בספר נפש החיים הוא אומר, בשער א', שלפני מתן תורה, אנשים גדולים, נביאים, הוראת שעה. אחרי מתן תורה זה רק או נביא, או סנהדרין, או מלך. אבל לפני מתן תורה היה אפשר. וקין והבל ודאי התחתנו עם החיות, הרי לא היה מישהו אחר. וזה הוראת שעה. עכשיו זה לא ככה הוראת שעה, צריך הרבה שיקול ובית דין, והצלת כלל ישראל וכו'. זה תשובה א', הוראת שעה. תשובה ב', הם התגיירו. מי התגיירו? התאומות. למה יש לי מה להתגייר? גם בני יעקב התגיירו. למה שהתגיירו? למה לא? עשיו הוא יהודי? לא כל כך. לא נעים אם הוא יהודי. ישמעאל הוא יהודי? לא, לא. מזל. רק זה חסר לנו. שהם יהיו יהודים. גם עשיו הוא לא יהודי. לפני מתן תורה, מי שהתרחק, הוא מומר, הוא בחוץ. ויכול להיות שיעקב וכולם גם התגיירו. כי הכל היה מעורפל. עשיו, ישמעאל, אז מי, אך, מדאורייתא מותר לו להתחתן עם אחותו אם שניהם התגיירו. חכמים אסרו, ברור. אבל מן הדין, יכול להתחתן עם אחותו. אולי, כן.
אמה? יכול להיות שזה נגמר עם 12 שבטים, אבל זה אחרי שזה התבסס. חידוש. זה חידוש גדול. שכל 12 שבטים הם בפנים. יש שבטים שלא קיבלו את זה ורצו להרוג את יוסף וכולו. זה מפריע, ככה התברר. איך אתה יודע? כתוב בספרים שאחרי יוסף רצו להרוג אותו, והם חשבו שהוא יהיה הממשיך, וכל אלה יידחו הצידה. אנחנו לא יודעים, אבל כתוב הרבה תורה, לא נכון, כל אחים, כולם צדיקים. האם ענייני הכאת אב את בנו ורב את תלמידו במסכת אבות ומכות? זה כפשוטו שצריך להכות עם מקל או חגורה את הבן שלא רוצה לעשות שיעורי בית. או שזה משל לענייני חינוך. ודאי שזה כפשוטו. אם הרמב״ם אומר להכות אותו, ללחות, תלמוד תורה פרק ב', הוא אומר עם רצועה קטנה. לא להכיב יותר מדי. אז זה כפשוטו. זה לא מדרשים. זה הלכות. מסכת מכות, סוגיה שלמה, שהאב שמכה את בנו, והרב שרודה את תלמידו, והרג אותו, הוא פטור. הוא פטור, הוא לא שוגג. הוא לא צריך מקלט. אז אם הוא הרג אותו, סימן שהוא היכה חזק מאוד. הרג אותו. אם כן, השאלה היא כאן, האם עד כדי כך מותר להכות? תשובה, תלוי בדורות. היו דורות שזה לא הלך בלי זה. היה צריך להכות מכות רצח. אחרת, נדבר על הקירות. לאט לאט, יש זיכור, הדורות. היה רב אחד שהראה לבן שלו את השוט על הכיפה. היה רב אחד, היה אומר לבן שלו, חוסר שבטו שונא בנו. כשהרב ציודה נשאל איך מקיימים חוסר שבטו שונא בנו, הוא אמר, באמירה עדינה. הכל תלוי אם יש לנו עסק. עכשיו אנשים עדינים. אבל לא כולם עדינים. יש בנים. אנסו אונס קבוצתי בנות. נו, מה אתם מציעים? צריך לתת להם מכות רצח לאנשים האלה. זה השפה שהם מבינים. זה איזה מטורפים, מושחתים לגמרי. אז צריך לתת להם מכות. וזה לטובתו, שנותנים לו מכות, כי זה השפה שהוא מבין. מה אתם רוצים? לתת שיעור פרשת השבוע לאיראנים? הם מבינים מכות. יש כזה סיפור. ערבי בא לבנק עם צ'ק, אז הוא אומר את הפקידה, תחתום. לא, לא פה, מאחורה. למה אני חותם אחורה? היהודי הוא קדם קדימה, עולה אחורה. אני חושב, תחתום אחורה. לא, ודאי, גזענות. תחתום אחורה. אני הולך למנהל, כן, תחתום אחורה. מה למנהל עושה אחורה, אחורה, קדימה, עולה. אני אלו עסוק, אין לו זמן. יש לו כזה מברונזה, איזה פסל, עושה לו בוינג על הראש, תחתום. חותם, יורד, מביא. וחתם את האחורה. הוא יודע להסביר. אז השאלה אם יש לך עסק. גם בתורה כתוב מות יומת, מות יומת, מות יומת, מות יומת. לא מכות. רצח. למה? כי זה מה שאנשים מבינים. עכשיו אנשים מבינים בלי זה. אבל כתוב בתורה שצריך. מה אתה מחליט מבינים לו? אז אמר רבי שמעון בר יוחאי,
מה שהרומאים אסרו עלינו, לדון דיני נפשות, יפה, להתענן חכים ממידן, אנחנו מספיק חכמים. זה נקרא אונס שיש בו רצון פנימי, הגדרות של הרב. כלומר, אנחנו לא משתמשים בדיני הנפשות היום, כי אי אפשר. אין סנהדרין, אין עדים, אבל סך הכל, אנחנו שבעי רצון מזה. אם אנחנו לא יכולים, אנחנו אנוסים, סימן שזה רצון השם. אבל עקרוני, לפעמים זה מה שצריך. גם מבוגרים מלכות. הרמב״ם, יש לו רשימה, מסודר, כל המלכויות, לפי סוגים סוגים. סוג אחד, הוא כותב, כסף מלכויות. אבל זה כסף בקוף, לא בקוף. לא משנה, לאשכנזים אותו דבר כסף בקוף. כמו שכתוב, בתקוף כבתקף. אז זהו, זהו. מלכויות. אוי, זה השפה שהוא מבין. אז אתה מרביץ לו, אתה עושה לו חסד. או הרב שרודה את תלמידו. יהיה תלמיד, הוא לא לומד, כן, לא, וזה. הרב ייתן לו מכות. ראו, עוזרתם. מעכשיו יהיה פה משמעת. כמו שאומר הרס"ר החדש. כן, מי רצה לשאול? אתה רוצה מכות? לא. אתה רואה שבירתיו זה מתאים לכל הדורות. אבל אם הקדוש ברוך הוא לא נותן, מתאים לכל הדורות לגור בארץ, אז למה לא גרו? לא יכלו. זה נקרא אונס. אז הקדוש ברוך הוא, אם הוא אונס, אם הוא לא נותן, אז אנחנו אנוסים. אבל זה אונס שיש בו רצון פנימי. יש אונס שאין רצון פנימי, כגון לגור בגלות או משהו כזה. כל זה אונס של רצון פנימי, איך אתה יודע, מה רבי שמעון לא חי? לכן, ודאי שהתורה לא תשתנה. בקיצור, זה כפשוטו, אבל לפי מה? שנצרח, יש סיפור כזה. הבן הזה גנב. ילד קטן גנב סיגריות. נו, נו, נו. אגב, גנב. גנב כסף מההורים. נו, נו. גנב מהשכנים. הוא בא לשכן. נסלח לו, ילד, הנה כסף. גנב יותר, גנב יותר. כל פעם השכנים, ירגיע, ירגיע את השכנים. יום אחד, שכן לא נרגע, נתפע בבית משפט. בא האבא, דיבר לשפט, וזה וזה. ניגש הבן אל האבא, נותן לו סטירה. אמר השופט, למה אתה עושה את זה? זה בגללו. בגלל שאף פעם לא טיפלו בי קשה בדבר הזה. כל פעם מחליט. יכול להיות דבר כזה. לכן, העונשים, זה תלוי במציאות. פעם היה בחור שנפלט ממסגרות חינוך ורווחה. היה ב... לא יודע, מוסד מיוחד לילדים כאלה. יום אחד התפרץ ואמר, תחזיקו אותי קצור! דיבר מליבו. זה לא טוב בשבילו שלא מחזיקים אותו קצר. יש ויכוח ישן. חדש, כוח חדש. האם חינוך בכפייה או חינוך בחופש? חסידי הכפייה אומרים, חופש, חופש. תראו עם החופש שלכם, מה גדלת. וחסידי החופש אומרים, לא, זה בגלל שאתם כופים, אז יש תגובה נגדית. אומר הרב קוק בספר אורות הקודש, זה תלוי במי אתה מדבר. אם זה אדם קשה ואכזרי, אל תיתן לו חופש, רק כפייה. אם זה אדם אידיאליסט עליון, אל תיתן לו כפייה, תיתן לו חופש. ואם זה מצב ביניים, כמו היום, אנשים טובים עדינים, אבל לא אפילו איתם. אומר הרב קוק, במצב כזה, זה חוכמת המחנה, לדעת בדיוק איפה עובר הקו. בין הכפייה ובין החופש.
טוב, אז זה בסדר. לא נרביץ. עד כאן. שלום.